בכיכר רבין, אבל הכיכר הולכת ומתמלאת ככל שנוקפות הדקות והשעות. יש כאן הופעות על הבמה, היה כאן תותח קצף ששפריץ הרבה מאוד קצף כמו שתותח צריך לעשות. זה בא במקום המזרקה שנותרה ריקה בכיכר רבין, אבל הכיכר הולכת ומתמלאת ככל שנוקפות הדקות והשעות. יש כאן הופעות על הבמה, היה כאן תותח קצף ששפריץ הרבה מאוד קצף כמו שתותח צריך לעשות. זה בא במקום המזרקה שנותרה ריקה.